אוהבים סיפורים מפחידים? היום בסרטון אני הולך להראות לכם סיפורים דברים מאוד מפחידים. אני לא מציע את הצפייה ב3 בלילה, אז כן, בואו נתחיל. טוב. אז בסרטון הראשון שעות ילדה שנכנס לתוך השטח. בסרטון הזה הוא די קריפי. אז כן, בואו נעבור לסרטון הבא. תכף. אתם ראיתם, פשוט היה לו רוח ליד המיטה, והבן אדם באותו זמן ברח מהבית. זה אני לא מציע לראות. היה פשוט רוח קטנה ליד הדלת, או ליד הקיר בטון, אין לי מושג. טוב, זה הסרטון הכי מפחיד שאתם תראו, ודווקא עם זה יהיה לכם צמרמורת. תראו איך הוא מתקשר עם רוח. הוא פשוט הלך למקום רדוף כדי למצוא רוחות. וכן, כאן הייתי בעוד סרטון חדש.